כן, אנחנו נראה היום את הדין של כוס של ברכה. יש לנו דין, שלושה הלכות בזה, דין של חמר מדינה. מתי יש לנו דין חמר מדינה לכתחילה, דיעבד? יש לנו שלושה סוגי כוסות. יש כוס של ברכת המזון, יש כוס של קידוש, שזה מתחלק בין לילה ליום, ויש את העניין של ההבדלה. ונתחיל מהקל לכבד. הקל ביותר זה ההבדלה. בדין הגמרא מפורש שאפשר לעשות הבדלה על הכוס. שזה אפשר גם שחמר מדינה. לא חייב להיות חמר מדינה, לא חייב להיות שיהיה דווקא יין. אבל בכל זאת הרזרוע כותב שלכתחילה צריך לקחת יין. אומר, בכל זאת שכאן גם גני קדימה, יין קודם בכל דבר. בכל זאת אומר לי בעל התניא, בשולחן ערוך, בסימן רש צדיק וו, שאם אין לו בבית יין, לא צריך לקחת מהשכן ולא מחנווני. בוודאי שלא צריך להשקיע בזה יותר כסף, או אם זה יותר יקר, אלא חמר מדינה מעיקר הדין זה מספיק. לפי האמת, וככה נראה להלכה, וככה כותב מפורש באור לציון, שממה שמרן סתם והביא לי את זה בצורה סתמית, שזה לכתחילה לעשות על חמר מדינה הבדלה. משום מה, אף אחד לא אומר את זה, ומחמירים פה, וזה בהשפעת הביאור הלכה, אבל עליבא דאמת זה האמת. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, אין מבדילים על הפת, אבל השחר מבדילים. אם הוא חמר מדינה, והוא הדין נשאר משקין חוץ מן המים. כאן לחידה אומר לי שהוא הדין נשאר משקין, זה לא הכוונה שיהיה באמת מותר כל משקה, אלא הכוונה שלא תאמר אם אותו מקום החמר מדינה שלהם זה מים, שיהיה מותר. כמה שמלן שלו, אבל באמת צריך שיהיה דווקא חמר מדינה. רגע, עזוב, רגע, בואו, תן לי להתקדם, ואנחנו רק בזה. יש לנו זמן, לא, אין מקום לשאלות, כי אני לא אמרתי כלום, רק לא אמרתי כלום. אז אם כן, הכל ברור. הכל לא ברור. לאט לאט, לאט לאט, נתחיל רק. עכשיו, אנחנו פה נמצאים במצב של אור לציון נראה שהוא צודק, וצודק מאוד, ולזה לא לכתחילה, אם יש לך יין, תעשה יין, וזהו, ותו לא מידי. הרב מרדכי אליהו, היום היה יורצייט שלו, זכותו יגן עלינו, הוא אומר שאם יש אישה שהיא לא רוצה לעשות הבדלה על היין, כמו שכותב בשלה, בשם ספר תולעת יעקב, שנשים לא יעשו הבדלה על היין, ולמה? בגלל שיצדת גפן היה, שחתה לו, כמו שהמדרש רבה אומר, ששחתה לו ענבים ונתנה לו, הסביר את זה בעריכות ארוחיים הקדוש, היא נתנה לי מן העץ ואוכל, מה זה ואוכל? בעתיד אני גם יוכל. אומר יש לנו דין חברות, בת תמיד חכם, שהתחתנה, אפשר לסמוך עליה בקשרות, אומר היא הבת שלך, אתה נתת לי אישה, בת של הקדוש ברוך הוא, אני לא אסמוך עליה? היא לא אמרה לו שזה עץ הדעת, שחתה לו ענבים, והביאה לו משקה לשתות, אז הוא אומר, היא נתנה לי, ואוכל, גם בעתיד אני אוכל, אם אין לי דין נאמנות בה, אם היא לא נאמנת עליי, אז מה אני יכול לעשות? שזה הטעים, זה עוד עניין. זה עכשיו, זה, אז לכן, אומר, לשון מעניינת, איך שנקרא לזה, אומר התולעת יעקב, שמביא אותו אשלה, זה ספר קדום, שהיות שהיא רצתה להיבדל, להבדיל את האדם על ידי היין, לכן היא לא יכולה לעשות הבדלה על ידי יין. מה הכוונה להבדיל את האדם? מה לא ברור בלשון כל כך, אבל זה הלשון. היות שהיא רצתה להבדיל את האדם על ידי היין, שזה חטא הצדת, זה מה שהיא עשתה, לכן היא לא יכולה לעשות הבדלה על יין. משמע, שלעשות הבדלה על שחר היא יכולה. לכן הרב מרדכי אליהו אומר, שאישה שחוששת לזה ולא עושה הבדלה על יין, תעשה לכתחילה על חמר המדינה הבדלה, אין לנו שום בעיה עם זה. הוא כן... רגע, לא, לא, זה שטויות. יש מי שאומר שיהיה לה לידות קשות, אבל לא משנה, זה לא מה שכתוב. מה שכתוב, אמרנו מה כתוב, זהו. חוץ מזה, לא כתוב. כל השאר דמיונות. אז הרב מרדכי אליהו כן מחמיר, וגם חזון עובדיה כן מחמירים. הם אומרים שגם הבדלה, כמו משנה ברורה, צריך להשתדל לא לעשות על חמר מדינה. אבל האור לציון מקל בזה ואומר לא, מפורש לא רואים את ההלכה הזאת, ומה שהביאור הלכה פה דימה את זה להלכות אחרות, זה תמוע ביותר.
אפשר לעשות הבדלה חמה מדינה. אם יש לך יין בבית, יין קודם, חוץ מזה, שום דבר. לא צריך לעשות מאמץ וסיפור מזה. חמה מדינה להבדלה זה דינה דגמרה והכל בסדר. זה עיקר הדין ומאוד צודק אור לציון. עכשיו אני מגיע לדין של קידוש. מה זה חמה מדינה? אחר כך נראה. טוב, אין מה לעשות, אין מה לעשות. מה זה חמר מדינה? מה זה חמר מדינה? סבא מחמיר, שכמה, כל דבר יש מחלוקת, אל תדאג, אין מה לעשות. סבא מחמיר שאומר דווקא דבר שמשקר, דבר שלא משקר לא, לכן בירה לבנה כן, בירה שחורה לא. הרב בן ציון אבא שאול אומר שגם בירה שחורה אפשר, אבל ויסקי אי אפשר. למה? השם יודע. לא יודע להגיד. לא יודע. הם לא מסבירים את עצמם. אני לא יודע. אני אומר מה כתוב. אני אומר מה כתוב, אבל הוא הקל מצד אחד, ודאי שאפשר. מצד אחד הוא הקל שבירה שחורה גם אפשר, מצד שני הוא החמיר. הרב מרדכי אליהו, שיטה שלישית בזה, כשקוקה קולה נחשב חמר מדינה למהדרין. כל, לא מדינה, אלא כל העולם שותה קוקה קולה. כך אומר, אומר קוקה קולה זה נקרא חמר מדינה. תה וקפה, אשכנזים מקילים בזה, ספרדים מחמירים בזה. מיץ תפוזים אמיתי, לא ממים, כן, לא מה שמוכרים לך בחנות, זה גם כן שלב אחרון. זה גם כן משתדלים שלא, אותו דבר שלא. צריך... אז סיכמנו, משקה משקר, בירה לבנה לכולה על מה זה בסדר. בהתחלה חזוני שאמר בירה לבנה, כן בסוף חזר בו. אומר רב חיים קניאבסקי בגלל שהוא אומר שלא כולם שותים בירה לבנה. היום אנשים שותים בירה לבנה יותר מיין. נכון? בשוק, בסטנדרט, בעולם. בירה לבנה הולך יותר טוב מיין. ולכן אין לך חמר מדינה גדול מזה מעניין של בירה לבנה. בא רב אלישיב, הופך... אמרנו, צריך משקה משקר, להלכה למעשה, אנחנו מחמירים ואומרים צריך משקה משקר. זה לא... מה? כן, כל אלה. אנחנו לא יודעים להגיד, אני לא יודע להגיד מה עושים עם מזיגה. יין אפשר לעשות לו מזיגה. האם חמר מדינה ראוי למזיגה? זה חריף מאוד, אני רוצה לשים מים. יש כאלה שותים ערק עם מים, יש כאלה לא. כל אחד לפו משיעור הדילה. אז... אני רוצה לשים מים, אתה יכול להגיד לי כן או לא. האם שמענו מזיגה לשחר? צריך עיון גדול. לא ראיתי משהו שכתוב בזה. טוענים שאם אתה מוזג שחר זה מאבד את האפקט שלו. זה לא כמו ביין. יין שאתה מוזג אותו הוא משובח עדיין. בשחר, ברגע שאתה מוזג אותו, הוא מאבד את האפקט שלו. אבל הרבה אנשים שותים ערק רק עם מים, לא שותים ככה. יש כאלה אוהבים לשתות רק ככה, ויש כאלה אוהבים לשתות רק עם מים. קוראים לזה חלב לבן, נכון? נהיה לבן. כן, צריך רביעית מערק. יש כאלה שהקלו בקצת, והם אומרים כל מיני הסברים, אומרים להיות שמזגו את זה מהבקבוק, מצות חיבור, וכאילו הבקבוק זה גם נחשב לרביעית פה, וכל מיני הסברים. והחסידים ככה נוהגים לעשות על כוסיות, אבל הלכה לא ככה. ככה דעת התז, המגן אברהם יצא נגד זה וחייבים דווקא רביעית. בסדר? כל זה להבדלה ולא לקידוש. עד כאן אמרנו הלכות הבדלה. מיץ ענבים, הרב אלישיב. הרב אלישיב אומר שהיין, תראו איזה כולה. הרב אלישיב הופך את הקערה, אומר היין שלנו זה לא חמר מדינה. רוב האנשים היום לא שותים יין. וממילא היין הפך להיות לא חמר מדינה, ולכן הוא מקל, אומר אצלנו היין, הוא תפס אחורה. אז הוא מקל בהלכות של חמר מדינה, לא בגלל שחמר מדינה זה יותר טוב מיין, אלא כי היין היום זה לא חמר מדינה. תודה רבה, מה פרוש התרגום של המילה חמר? חמר זה... כן, חמר זה יין בעיקרון. אבל חמר מדינה, זה היין של המדינה. זה היין של המדינה. חמר זה יין. חמר זה יין. חמר זה יין. יין של המדינה. זה לא יין, זה יין של המדינה. זה היין של המדינה. משקר דווקא. אי אפשר. כן, ככה אנחנו מחמירים. אנחנו מחמירים. אנחנו מחמירים שיהיה דווקא שיהיה משהו משקר. מצלבים לא שייך. מצלבים לא שייך, כן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עד כאן אין ש... אין ש... מה? תגיד ברוך השם לעולם אמן ואמן. תעני אמן, כן. בוא נתקדם. אנחנו עכשיו מגיעים להלכות קידוש. מרן דעתו בקידוש שמעיקר הדין לא מועיל חמר מדינה לקידוש. אלא רק יין ולא מועיל חמר מדינה. אני קורא מרן, במקום שאין יין מצוי, אפילו בדיעבד, יש אומרים שמקדשים על שחר ושאר משקים חוץ מן היין, ויש אומרים שאין מקדשים. ויש ויש הלכה כביש. אז מה דעת מרן? שיותר נראה להלכה שלא מועיל שחר מדינה, חמר מדינה, לא מועיל לעניין קידוש. לא אמרו אלא לעניין, לא אמרו אלא לעניין הבדלה, לעניין קידוש אסור. מסכם מרן, עולה הראש, בלילה לא יקדש על השחר אלא על הפת. ובבוקר, יותר טוב לקדש על השחר שברך עליו שהכל קודם ברכת המוציא. שאם יברך על הפת תחילה, אין כאן שום שינוי בדברי טעמים. הראש אומר שבלילה בשום אופן לא לקדש על השחר אלא יקדש על הפת. זה ודאי. ביום, אומר זה מחלוקת, ויש אומרים שאפשר ויש אומרים שאי אפשר ואנחנו פוסקים שאי אפשר. אז הוא אומר אבל זה יותר טוב מכלום. כדי לקדש על הפת הראש אוחז בדעה שאי אפשר לקדש על הפת ביום. למה? כמובן שאין כאן שום היכר. אתה לא אומר אשר קדשנו במצוותיו, לא אומר כלום. הוא אומר, מוציא לך מנעץ ואוכל. אין כאן היכר לקידוש, לכן אומר לא מועיל קידוש במקרה כזה. לכן אומר במקרה כזה יעשה קידוש על השחר. למה? אומר לא מועיל לא מזיק. כאילו, לא יזיק, למה? הוא אומר, אתה אוכל ושותה לפני הקידוש. הוא אומר, יש לי דעת הרעבד שבבוקר מותר לאכול ולשתות לפני. אז הוא אומר, זה עדיף לנו להחמיר ואני יוצא ידי חובה של זה וזה. אז אני עושה קידוש על החמר מדינה, אולי זה עוזר, ואחר כך עושה קידוש על הפת, אולי זה עוזר, זה כמו ספק. ספק, עשיתי פה קידוש ממה נפשך. בסדר? אבל לעיקר, אבל שוב, כל זה דיעבד שאין לו ויותר טוב מכלום, אבל לא יותר מזה. בסדר? זה דין של קידוש. וחזון עובדיה יש לו כולה מעניינת פה, אומר שאם הגענו להסבר הזה, אז אפילו אם לא יהיה לך אלא תה וקפה או מצטפוזים, גם תעשה עליו קידוש. ממה נפשך? כי עוד שאין פה ברכה לבטלה, אתה מברך שהכל שותה. אז אולי זה עוזר לקידוש למנדה, אמר, שווה לנסות, ולא יותר מזה. אפילו שבקידוש, שבקידוש של לילה או בהבדלה, אנחנו לא נקל בזה בשום אופן, פה אני יכול להקל כי אין פה ברכה לבטלה, יותר טוב מכלום. אין לי כלום, אז מה אני עושה? אמר, תעשה ככה, תעשה קידוש אפילו על מיץ תפוזים, או על תה וקפה, ואז מה נפשך, אתה אולי יצאת ידי חובה למישהו גם טוב, אם לא עשית על הפת. כל הפסוקים שאומרים בבוקר. כן, אתה רואה שזה לא תופס, מעניין, נכון? זה מעניין, רואים שכל הפסוקים והכל טוב ויפה זה לא זה. מעניין. יש לך מזל שאתה לא אשכנזים, אומרים יותר ער באריכות. כן. מה אתה רוצה מצע נביאים? לא, כתחילה עושים יין. עכשיו אנחנו מגיעים, אז הלכות קידוש למדנו. עכשיו אנחנו לומדים הלכות כוס של ברכה. כוס של ברכה זה בברכת המזון. קודם כל יש לנו הקדמה, האם יש חיוב לעשות כוס של ברכה או לא, זה מחלוקת ראשונים. יש שיטה שאומרת שאין, זה מחלוקת בגמרא, כן? עד להלכה למעשה מה נפסק. שיטת הריף והטור פוסק כמותו, שברכת המזון טעונה כוס, זה פירושו. שאפילו אדם יחיד, אם אין לך יין לעשות עליו כוס של ברכה, אל תאכל, אתה חייב לא לאכול, אסור לך ליטול ידיים. כן, אומר סעודה אחת הוא צריך להפסיד, הוא יאכל בלי לחם, אבל אם הוא רוצה ליטול ידיים, אז סעודה אחת הוא חייב לא לאכול, כי אין לך כוס, הלכה לא ככה. גם יחיד. אמרתי הלכה, אמרתי דעה. זה דעת עריף וככה דעת עטוב. מרן אומר יש אומרים, ויש אומרים שאין הטעונה כוס אלא בשלושה. יחיד לא, אבל שלושה כן. זאת אומרת שלושה, אם אין להם יין, אסור להם לאכול אחד ולאיטול ידיים. למה? אין לך כוס ברכת המזון וזה חייב. ויש אומרים שאין הטעונה כוס כלל אפילו בשלושה. שום דבר, הכל בסדר. לא צריך שום דבר. מה מרן פסק, אף אחד לא יודע.
יש, שיש לנו שלוש דעות בשולחן ערוך, זה לא, לא, אין לנו הלכה. ואין כללים בזה. אבל מה שברור שהוא לא פוסק את הדעה הראשונה. היש ויש, את הדעה הראשונה שברכת המזון טעונה כוס אפילו ביחיד ואסור ליטול ידיים, זה הוא לא פוסק. אבל חוץ מזה אנחנו לא יודעים מה הלכה. מסעיף ב' נדע מה הוא פוסק. מרן ממשיך עכשיו בנוגע לחמר מדינה. כוס ברכת המזון אינו אלא, שעכשיו אנחנו בסימן קוף פי ב', כוס ברכת המזון אינו אלא של יין, ולא משאר משקים, אפילו קבע על הסעודתו עליהם. עכשיו זה עוד חומרה של מרן, חומרה על חומרה. מרן מחמיר פה חומרה גדולה, ואומר לי, יש שיטת רעוויה, שככה הוא גרס בגמרא, ודעת ככה רוב הראשונים, שאם קבע סעודתו על השחר, יכול לעשות כוס של ברכה על השחר. היות שהוא קבע סעודתו על זה, אז יכול. ומרן מחמיר ואומר לא, כשיטת הראשונים שמחקו את זה מהגרסה בגמרא, הם לא גרסו את זה. מרן תראה כמה הוא מחמיר. לא עושים, הוא אומר, כוס של ברכה משחר. ואפילו קבע סעודתו על שאר משקים, על השחר, לא יכול לעשות איתם כוס של ברכה. מרן מחמיר. ואחר כך מרן ממשיך ואומר, מתי כן אפשר לעשות החמר המדינה? אם אין לו יין בכל העיר. אם בכל העיר אין יין, אז מקרה כזה יכול לברך על חמר מדינה. אז הם רואים שמרן מחייב, פה רואים שמרן מחייב במקרה של זימון, במקרה של זימון הוא מחייב אותי. הוא לא מחייב בצורה כזאת שאתה חייב לצום, אין ברכת המזון בלא כוס שאתה חייב לצום, ואתה סוכה ליטול ידיים, אבל הוא מחייב אותי חיובים גמורים. למה? הראש מפורש כותב לי, שיות שאנחנו פוסקים מעיקר הדין, הוא פוסק ככה, שאין ברכת המזון טעונה כוס, אז מה אכפת לך לעשות החמר מדינה? מקסימום, לא עשיתי כלום, או שכן או שלא. אומר לך, מרן לא, מרן מחמיר ועוד כל החומרות. אומר לי שצריך שיהיה, אפילו קבע סעודתו עליהם לא מועיל, ואפילו בכל העיר צריך שלא יהיה יין, ואומר הרמה, ואפילו אם היין ביוקר, חייב לקנות יין ביוקר, העיקר לא לעשות כוס של ברכה על חמר מדינה. למה? כי זה מחלוקת, על אותו מחלוקת של קידוש הוא עדין לחמר מדינה, לכוס של ברכה. האם חמר מדינה שהגמרא אומרת לי בהלכות הבדלה שמועיל, האם זה גם נאמר דרך שאר המקומות שטעונים כוס או לא? זה המחלוקת. ולרן מחמיר בזה, בקידוש החמיר לי גם כן, ופה גם מחמיר לי, אומר צריך שיהיה יין לא מצוי בכל העיר, ואפילו אם יש יין ביוקר חייב לקנות, ועליו אחי, ואין לו משהו אחר, אז הוא מקל. וגם הרמה פוסק את זה פה להלכה, שבצורה כזאת שלא עושים קידוש, לא עושים כוס של ברכה על חמר מדינה. הרמה, זה פה הבעיה שלנו עם המשנה ברורה. באה המשנה ברורה בהלכות תבדלה, ברש צדיק כבר, שואלה, והוא אומר לי שהרמה פסק שאפילו יין ביוקר חייבים לקנות יין ולא שחר. מה אתה מדמה לי הלכות של כוס של ברכה? להלכות תבדלה? הלכות תבדלה זה הרבה יותר קל, ובעל התניא בהחלט מקל בזה. הרב אוירבך מנתח את הדברים ואומר, שהוא אומר לי כאן שהכוס של ברכה הוא יותר יקר, יין יותר יקר, ואני חייב דווקא לקנות יין, אפילו שזה יותר יקר. פירושו, אפילו אם זה עולה יותר משליש, הרי הידור מצוות שליש, אומר זה עולה יותר משליש, אתה חייב לקנות יין ולא שחר. למה? אומר זה לא, אפילו, זה לא גדר של הידור מצווה, אלא זה עיקר הדין. מה שכוס של ברכה צריך שיהיה, יין ולא חמר מדינה, זה עיקר הדין, זה לא חומרה בעלמה. אם זה רק חומרה, הייתי אומר לך, ידעו מצוות שליש. רואים עד כמה מרן נוקט שזה דבר חיובי והכרחי לעשות כוס ברכה, אבל רק במקרה שעושים זימון. אם לא עושים זימון, גם לפי האריזה לא עושים כוס ברכה, אבל ברגע שכן, אז כן. יש חידוש גדול לרב הגדול, הרב מרדכי אליהו. אומר שאם אתה עושה כוס של ברכה, אסור לך לענות קדיש וקדושה באמצע הרחמן. וואי. כאילו אתה באמצע ברכת המזון. זאת אומרת, הגפן של סוף ברכת המזון מחבר אותך, אתה לא יכול לדבר באמצע, זה לא, אתה לא גמרת את הטוב והמטיב. אתה ממשיך את כל הרחמן והכל הופך להיות ברכה אחת גדולה, וזה מתחבר עם הכוס ישועות עשה ואתה מסיים עם היין. אלה פלאות הדבר הזה. כנראה שרק המברך. זה דבר ממש מעניין. זאת אומרת, זה מקבל תוקף אחר של הכל הרחמן, מקבל תוקף של ברכה לכל דבר. וזה החשיבות. ולכן ילטה מאוד הקפידה על מי, הרב נחמן, שלא שלח לה ולא הביא לה כוס של ברכה, ושברה לו 400 חביות יין. אומר הרב הגדול, הבן ישחייף, הלך איסור ובל תשחית,
אומר, היא לא שברה, אלא היא פגמה לה את זה שהוא לא יוכל לעשות מזה קידוש, בכוס של ברכה. פירושו שהיא שתתה מכל חבית וחבית מעט, שתתה מכל חבית, למה עם קש? אי אפשר לשתות עם קש? ואז היא שתתה מכל חבית, והיא פגמה לו את זה, וזה נקרא שהיא שברה לו את החבית. אבל לך תשבור 400 חביות, תביא פה, זה משאבות לשאוף את הכל עכשיו. זה אומר כשאנשים עושות זימון צריכות. ככה מפרש בבן יהוידע. כשהבנות עושות כמו, לא עושות זימון, עושות כמו, עושות כמו. לא, קשה להגיד, קשה להגיד. הם ישתו את זה, אבל אפשר גם לתקן את זה, נכון. אבל היא פגמה לו את זה, זה הכוונה לשבור. רב נחמן... שרעה, לא שרעה. לא, מה זה? היא לא הייתה מספקת את צרכיו של... זה לא רב, לא רב חייה, רב. כן, רב. לא, ילתה, ילתה היא הייתה מבית המלוכה ורב נחמן היה כפוף לה. רב נחמן יכול להיות תלמיד חכם, אבל היא הייתה מבית המלוכה והיא הייתה המפרנסת שלו. הוא ישב למד, לא עשה כלום בחיים שלו. הוא היה ממונה אפוטרופוס על יתומים, כמו שמסופר בגמרא בגיטין שם בדף נון משהו, נון א'. הוא השתייך לבית המלכות בגללה. כאילו, היא הייתה עיקר בבית. וזה רואים בגמרא שם בקודשים, שבא מישהו להתארח, לא זוכר מזה היה, ואז רב נחמן אומר לו, לך תדרוש בשלום ילתה. כאילו, היא הייתה בעלת הבית. היא הייתה, הוא היה עורך שם. כאילו, זה היה המצב שם. כן, כן, הוא היה בזכותה. היא הייתה מבית המלכות, מבית ריש גלותא. איך שיהיה, אכפת לי, לא אמרתי כלום, כן? לא, לא אמרנו שהיא לא בסדר, לא, הפוך, היא ידעה להעריך את זה, ולומדים מזה הלכות. לומדים מזה הלכות ממש, ההלכה כמו ילתה, כאילו לומדים מזה הלכות. יודעים כמה זה חשוב העניין הזה של הכוס שברכה ומשגרו לאשתו, יש בזה מעלה גדולה מאוד. כן, וכל הברכה, אנשים מחפשים סגולות, עניינים, וזה סגולה הכי גדולה שיכולה להיות, כן? כוס של ברכה. אבל זה שיש זימון, אדם זוכר שיש לו זימון, אז ינצל את זה ויעשה. לכן אמר, עכשיו, יוצא עכשיו, יש לנו, מה זה כוס של ברכה? כוס של ברכה נאמר בו הרבה דברים. הדבר הראשון שנאמר צריך שיהיה חי. מה זה חי? אומר המרה, שתי פירושים. מרן אומר, כמו עריף, ייתן היין לתוכו חי, עד שמגיע לברכת הארץ. אז מוזגו להודיע שבח הארץ. פירושו, חי מהחבית, יין לא מזוג, אלא יין חריף שלא רואי לשתייה כל כך, ורק על ידי המזיגה רואי לשתייה. יוצא, שאם יש לך מיץ ענבים לעשות עליו כוס של ברכה, זה כמעט ולא תופס לפי הפירוש הזה. אז אם יש לך יין ומיץ ענבים, אתה חייב לקחת יין, זה כמו הפער שאמרנו על חמר מדינה, החמרנו ואמרנו כאן את כל ההלכות האלה, הוא מדין יין ומיץ ענבים, יש לך חיוב לקחת דווקא יין ולא מיץ ענבים. ולכן, גם אנשים שבליל הסדר שותים לך 4 כוסות מיץ ענבים כי הם לא מסוגלים לשתות, אבל את כוס השלישית, שזה כוס ברכת המזון, צריך להשתדל שזה יהיה יין. למה? בשביל שזה כוס של ברכה. כוס של ברכה צריך שיהיה יין חי מהחבית, זה חלק מהתנאים של הכוס של ברכה. אם הוא לא יעשה את זה, הוא יוצא ידי חובה של הפירוש השני של היין חי, שזה שלם ולא פגום. אבל זה מרן הביא את זה בפירוש שני. אבל המרן פסק יותר כמו עריף שזה הכוונה חי מהחבית. לכן אדם צריך להשתדל שיהיה לו בבית יין, לפחות לכוס של ברכה, שזה דבר גדול, ועיקר כוס של ברכה זה דווקא יין מהחבית, ובכל זה בשבח הארץ. כל זה בשביל לשבח על הארץ הטובה שנתן. אנחנו היום פה בארץ ישראל, בארץ ישראל יש את היינות הטובים ביותר בעולם. יש לה, העולם הוא אנטישמי ואנטי יהודי. הם לא מוכנים כל כך להכיר בארץ ישראל שהיא ארץ הכי טובה בפירות וגם ביין. אני שמעתי מאנשים מבינים, צרפתים, שגרים גם בצרפת, והם מבינים טוב ביינות, והם אומרים שהיינות של ישראל הרבה יותר משובחים. הרבה יותר. רק הם הכירו כבר בשתיים פה בישראל, אבל אליבא דאמת היינות שלנו של ארץ ישראל שווים את כולם. שבח הארץ הוא היום, אפילו היום בגלות הוא קיים. כפשוט. וגם כל פירות הארץ. היום יש לנו תמרים, תמרים של ארץ ישראל הם הכי טובים בעולם. אפילו עיראק קונה תמרים בישראל, דרך מדינה אחרת.
כולם קונים. התמרים הטובים ביותר שיש לנו, בגודל ממש כמו של אצבע, כולם הולכים לערב הסעודית ומשלמים על זה תבין ותקילים. התמרים הכי טובים של, של ארץ ישראל. ואותו דבר הכל, זיתים, יש לנו זיתים שגודלים בארץ ישראל בגודל כמו שזיפים אפילו. כולם הולכים ליצור, שום דבר אתה לא רואה, הכל הולך לחוץ לארץ. הרב מודחי אליהו פעם אחת היה בחוץ לארץ, ואז הביאו לשם זיתים טובים ככה גדולים, ואז מישהו בא שם מהאנשים, אמר לו הרב יראה כמה זה פירות של חוץ לארץ משובחים. הרב צוות לו הלב לשמוע את זה, כאב לו, שהוא הלך למטבח, הלך וחיפש את הקופסה של הזיתים, וראה שזה מיוצר בישראל. הלך הביא לו, אמר לו, אתה רואה מה זה פירות של ארץ ישראל? פירות של ארץ ישראל אין כמו, זה אסור לדבר לשון הרע על ארץ ישראל. זה כפשוטו, ארץ ישראל היא המקום הטוב ביותר בפירות ובכל הדברים. אז לכן צריך לדעת את זה. מי? כן, זה ידוע. ארץ ישראל המקום הטוב ביותר והמשובח ביותר. יש ברבי יהודה פתיה שמזמן שהיהודים מתיישבים בארץ ישראל, אפילו לפני שבא המשיח, כבר יש את הפסוק בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. זה שנקרא שיבת ציון, אפילו שלא בא המשיח. הוא כתב את זה עוד לפני שהוא לא היה בקום המדינה, הוא נפטר הרבה תפשין ב'. הוא כותב את זה עוד בחיבור שלו בבית לחם יהודה בדף קוף, הוא כותב שמבחינת מעמד השכינה, הוא מדבר שם באריזה על איך מעמד השכינה בגלות ואיך מעמד השכינה בגאולה, אומר ששלב מסוים זה ברגע שישראל יחזרו לאדמתם, אפילו שלא יבוא משיח, השכינה משתנית במעמדה ומצבה לטובה כבר. עצם היישוב היהודים בארץ ישראל. וזה גם אתה רואה כאילו את הפריחה ואת הפירות, כמו שאומר, שכל שישראל לא היו פה, היה כאן שממה ולא היה פה שום דבר. ברגע שהם באו, הכל פורח והכל כיפשו אותו, כל הברכות קיימים פה, בלי שום ספק, בלי שום כחל וסרק, רואים את זה ממש בחוש. רק אנחנו צריכים לדאוג שיבוא משיח. מצד שני, אם מעמד השכינה הוא גבוה, יותר גרוע, חטאים. אוי ובואי, מי שחוטא במצב כזה. כי השכינה לא במצב נמוך, אלא השכינה כבר עלתה במידה מסוימת, אז מי שחוטא זה מבזה את השכינה בקומתה כביכול, זה הרבה יותר גרוע. כן? לכן החטאים בארץ ישראל בימים האלה הם הרבה יותר גרועים מאשר בחוץ לארץ. מי שחוטא בארץ ישראל זה עבירה יותר גדולה מאשר בחוץ לארץ. כן, זה כותב הרמב״ם בפרק א' שמסכת אבות, בפירוש המשניות, שמי שמדבר לשון הרע בלשון הקודש, הוא חוטא יותר ממה שהוא מדבר בשפה אחרת. כי הוא מתמת לשון הקודש. וככה מובא במדרש. משעה שחטא אדם הראשון, התחיל לדבר לשון הרמית. זאת אומרת, כל עוד שהוא לא אכל מעץ הדעת, היה מדבר לשון הקודש. משעה שחטא, הוא לא ראוי לדבר בלשון הקודש, והתחיל לדבר הרמית. ולכן תמיד היה אצל לשון לניאדו, אצל הספרדים, ואצל היידיש, אצל האשכנזים, בשביל זה. לא לחלל את שם הקודש, להשתמש בו רק בדברים שביותר בקודש, לא להשתמש בו כל כך בחול. זה היסוד של זה, זה מהרמב״ם הזה, שהוא ככה, הוא כותב בפירוש המשניות, סוף פרק ראשון שמסכת אבות. אז המעלה של ארץ ישראל והמעלה של לשון הקודש, כל זה כשיודעים להשתמש בו כמו שצריך, ולא חס ושלום, בצורה לא נכונה. רבי חנניה בן הקשה אומר. יש שידור ברדיו היום, אז זה ככה זה. שבוע הבא יהיה רגיל, 9:15. שבוע.